משתין במכנסיים. לא מפחד מכלום, רק מאש. סעב אמנם שערמית. אני יודע, סיפור... אתם מריחים משהו שרוף בסביבה? אש, אה? לי אתם שמים אש. יאללה. זה אתה הגיבור החדש, אה? אני? מה פתאום? אתה גיבור גדול כשאני ישן, אה? בוא נראה אותך אם אתה גם גיבור כשאני ער. תבחר, הביצה או הסבון? עזוב אותו, הוא חדש, הוא לא מכיר אותך. אז הגיע הזמן שיכיר. נו, תיקח, הביצה או הסבון? אני אוכל את הביצה. את הביצה לא לאכול, את הביצה לשבור. לשבור? מה הבעיה? בבקשה. לא ככה, בידיים, בין האצבעות. כן, יאללה. שברת, ניצלת. קשה, אה? תפוס. אה? אה? עכשיו נשאר לך הסבון. לשבור את הסבון? לא, את הסבון לאכול. תאכל, יא בלט, תאכל, יא מניוק. תאכל, תאכל, טוב, אה? תאכל, אה? Hope to see you again. Thank you. Thank you. Shalom. Hope to see you again. When? What do you mean when? Well, you said you hope to see me again, so when? Excuse me, you're on my way. Then you're on my line, baby. I mean, would you please? I mean... טוב, אם את מגמגמת, אולי נעבור לעברית, אה? אתה מפריע לי. אתה מוכן ללכת? תודה. בבקשה. חכה כאן ואל תזוז. מטוס אל על, מספר 484, לונדון, נוחת ב-11:00. תודה. זה בסדר, אני משלנו. אתה ישראלי? דרכון ישראלי יש? יש, אבל... פה פג. רק רגע, בבקשה. רק... איפה הוא? אני לא יודעת, הרגע הוא היה פה. תסגרו את כל שדה התעופה, תשתמשו בכל כמה שוטרים שאתם צריכים, זה לא... כן, מוכן לקבל. שפם.
גידול שפם. משקפי שמש. כובע בוקרים. ותיק צד חום. תיק צד חום. לא, זה לא אלייך. הלו, פלדמן. אחרי 8 שנים שלא ראית אותי, פלדמן. זאת קבלת האורחים? אתה שולח לי 2 תלמידים שיבואו ויחפשו אותי? פלדמן, לא מגיע לי איזה מינימום צ'יפ או משהו? שבתאי לוי. Yeah, that's me. חזרת אלינו. הפכנו את כל הטרמינל. איננו. הפכתם את כל הטרמינל. תמשיכו לחפש, תמשיכו. חוצה. סבסטיאן לוי. אני כבר לא אותו בן אדם שהכרת, פלדמן. כבר לא. פלד. עכשיו פלד. פלדמן, אני אזרח אמריקאי טהור, נקי כמו ילד בן שנה. את זה תספר לאמריקאים, לא לי. הרי ביטלנו את כל התיקים שלך כדי שתישאר בחוץ לארץ ולא תחזור לפה. אני גם לא באתי להשתקע, פלדמן. אני בסך הכל באתי לביקור של שבוע, שבועיים, מקסימום חודש ואני חוזר. חודש מקסימום. אתה חוזר. פרומיס. פרומיס. כאן פלד. תאשרו לסבסטיאן לוי 30 יום. כן, רק 30 יום. 30 יום בלבד, אה? ותיזהר. Thanks. Oh, Thanks. Welcome home. הכל אבל בסדר. no problem. יופי. והטיסה? שיגעון. טוב. דון יוסף? 8 שנים, אה? שום דבר לא השתנה כאן. הכל נשאר אותו הדבר. מה איתך, דון יוסף? עוד מלמד? לא, אני עזבתי. פנסיה? כן, פנסיה. דון יוסף, אני זוכר איזה צרות אנחנו היינו עושים לך. או, תראה את החברים שלך, תראה קצת את השכונה שלך, תעצור כאן. נו, שבי, מכיר? שום דבר לא השתנה. שום דבר. שום דבר. בוא נלך לקפה של אלברט. בוא. מה אומר? זקי! חתיכת מלשן. كيف امريكا تفزنا هنا على الامريكا تبيد ولا بس تسيبها كيف شبشاي גדלו, אה? אברמיקו! אברמיקו, יא אללה, יוני, איך אתה גדלת, יא אללה, מה שלום אבא? ברוך השם, תודה רבה. מה תשתו? תה עם נענה כרגיל? תביא אחד עם נענה אבל דליקטס, אה? פעמיים.
וואלה, אני לא הייתי נותן לו להיכנס לשכונה. שום דבר לא השתנה. תסתכל מסביב, תראה. כל השכונה שוקעת בפשע. צריך להציל לפחות את הילדים. למי זה אכפת? לאף אחד לא אכפת. לאן לא פניתי? לעירייה, לממשלה, הבטחות, בירורים, אבל שום דבר לא עושים. שום דבר. אולי אני המשוגע היחידי כאן, אולי. לפעמים בא לי להקים מזה. אבל צריך לעשות משהו. יאללה! יאללה! מה יש? נחש מי בא? מי בא? שבי! שבי, איזה שבי? שבי, נו! איפה? בקפה של אלברט. שמעתי טוב? שמעת טוב מאוד. מתכוון להרביץ איזה קופה? לא בדיוק, לא הייתי אומר, אבל... למה זה מצחיק אותך? אבל יוסף, האמא שלי הייתה צריכה לשמוע את המילים האלה יוצאות מהפה שלך. אתה שרדפת אחרינו כל החיים וניסית להחזיר אותנו לדרך הישר, אתה שצעקת עלינו הסוף שלכם יהיה שתירגבו בבית סוהר, אתה אדון יוסף, יא אללה. אדון יוסף, אני כבר לא זה. אצלי הזמן עשה את שלו. אני הפסקתי עם זה. לא פותח ברזים, לא מסתבך עם החוק. I am clean. שבי, שבי. אדון יוסף, תשכח מזה. עזוב אתה, להיות ילדה. לא עסק שלך, איפה כוסה. כל זמן שהיווני יושב בצורה עד שווה לתחת. רק תיגע בי, תראה מה הוא יעשה לך. אתה אל תלכי איתו, את שומעת? זה ידרדר אותך זה. תביא את הפה לפני שאני מפרק אותך. זה לא עניין שלך. בטח עניין שלי, מה אני העניין יודעת? שלך? אני יודעת מי מה זה. את יודעת? אל תלכי ממנו, ירוז לך את החיים זה, ירוז לך... להרים יד על בחורה? שבי. הלו, בטי. באת לנו מאמריקה להיכנס בתוך העניינים שלנו? יש לך עוד פרצוף להראות את הפנים שלך מהשכונה? אה? יאללה, בואי. הכנסת את היווני בתוך הבית הסוהר? יא מלשן. הרסת לי את החיים אתה? תפסת אמריקה, אה? You speak English? בוקר טוב. בוקר אור, נו, חשבת? אני אשתה איזה כוס קפה על הבוקר? נו? יוסף, אתה יודע, אני בשבילך מוכן לעשות הכל. אבל לא את זה. אתה מתחיל לאכזב אותי. שבי, אתה לא מבין שזה כסף שלא שייך לאף אחד? אני לא מכיר כסף שלא שייך לאף אחד. יש. ולא סתם כסף, הרבה כסף. אתה יודע מה שאפשר לעשות עם הכסף הזה? אפשר לבנות שיכונים, לסלול כבישים, להקים מועדוני נוער, מועדוני ספורט. אפשר להרים שכונה לתפארת. תהרוג אותי אם אני מבין אותך. קודם כל אתה צריך להסכים. אוקיי. נניח שהסכמתי. מה עכשיו? אתה צריך להיפגש עם השותף שלך. או, יש גם שותפים? לא, זה לא עבודה לאחד, זה עבודה לשניים. מי השותף שלי? היווני. שאני אוציא את היווני על הפסיכי הזה, משוכנע שאני זה שהכנסתי אותו. הוא רק רואה אותי, מכניס לי סכין בבטן וצרור בראש, הוא מכניס לי. אתה יודע מה? גם עכשיו שהוא בבית סוהר, אני לא רגוע. אבל תצטרך לוותר על העניין. בלי שניכם זה לא ילך. תוותר או לא תוותר? אותי תמחוק מהסיפור. שבי, אתה חייב. אני גמרתי עם החובות. I'm a free man. אני לא חייב לאף אחד שום דבר. לא לאבא שלי, לא לאמא שלי, לא לאף אחד. לא חייב. אתה חייב את זאת לשכונה שלך, לחברים שלך. אתה גדלת כאן.
כנס את הפושע. אם אתה רוצה שזה יימשך כך, שאחרים ילכו בדרך שלך, בבקשה, תחזור לאן שבאת. תודה רבה לך. רקו! שודו ממזר, מה? יש לך ביקור. ביקור. מי? אתי? לא, מאבא שלך. אבא שלי? איך אבא שלי? אני 14 שנה יתום. אני אספק שאלה. Querido mío, כמה זמן לא ראיתי אותך בן שלי, כמה זמן לא ראיתי. יאללה, וואנטות, יאללה, דרווינים, יאללה, מי אתה? שב, מותק, שב. תגיד, איך אתה מרגיש, מותק? הזקן שלח אותי עליך. זקן? מי אתה? אני לא מכיר אותך. רגע. תירגע, בן אדם, תירגע. הזקן רוצה שאני אוציא אותך החוצה, הוא צריך אותך בחוץ. תגיד לזקן, לא בא בחשבון. יש לי עוד 1.5 שנה, אני יוצא מכאן לבד, בלי טובות. אל תהיה עקשן, שמיים. קח את הכדור הזה ותבלע אותו עוד 2 שעתיים. אני ממך לא אוכל שום דבר, מספיק אכלתי ממך. ואני חשבתי שאתה רוצה להיות בחתונה. איזה חתונה? אתי מתחתנת בעוד יומיים. אתי? טוב, מותק, אז תשמור לעצמך, טוב. פה, תתן נשק על האבא. אל תשכח לקחת את הכדור בעוד 2 שעתיים בדיוק. בוא תפתח. מה אתה רוצה שאני אגיד לאתי, תגיד לאתי, מזל טוב. גרקו, מה יש לך? גרקו! אלוהים, מה קרה? סוהר! רופא! הלו? מירי, תני לי בבקשה את מגן דוד אדום. זה מקרה חירום. כן. הלו? כן? מגן דוד? אני צריך אמבולנס. מי מדבר? מדבר מרקוס, מנהל בית הסוהר. יש לי מקרה חירום, זה דחוף. יאללה, אתם עוד פעם הרבצתם למישהו. מספיק עם החוכמות שם. מישהו כאן גוסס, צריך להעביר אותו דחוף לבית החולים. אוקיי, רשמתי. עוד 15 שעה. אל תרשום טיסה. אתה שומע? טיסה מיד. זה מקרה חירום. כן, אני כבר יוצא.
אותו מהר לבית חולים. סליחה. תשמרו עליו חזק. לא לזוז ממנו. סליחה. בבקשה. אני חושב שמשהו לא בסדר במכונה. איי. טוב, חבר'ה, צריך לדחוף. לדחוף, כן. לא תרדו כבר, יש פה חולה, לא? תירגע, בן אדם. זה מחכה לנו. דון יוסף. גרקו. סאנה וביץ' הזה כמעט גמר לי את החיים. לא מספיק, הכניסתי לקלבוש, עוד נתן לי כדור, כמעט הייתי מת. בנס ניצלתי, וואלה, בנס. אמרתי לך שזה לא ילך איתו. אבי, יהיה בסדר. לא! מה יש לך? תגיד לי, עוד לא גמרת עם זה? אתם שניכם לא השתנתם, נשארתם אותו הדבר. רגו. זה בסדר. בואו, נתחיל לעבוד. מה פתאום לעבוד? אני הולך לחתונה. איזה חתונה? לא הייתה לי ברירה. הייתי מוכרח למכור לו משהו, לא רצה לצאת. עוד פעם עבדת עליי השרמוטה? לא מספיק אכלתי ממך? לא מספיק? מה עכשיו עשיתי, הלשנת לו במשטרה, שכחת? צייצת שם. חלאס, מספיק עם זה. אתה באמת חושב שאני זה שהכנסתי אותך? אחרי כל מה שהיה בינינו, אני אעשה לך דבר כזה? אז מי? שלושה איש ידעו על השוד הזה בברקליס. אתה, אתי ואני.
אתי לא דיברה. אני בטח לא. אז מי נשאר, אה? תגיד אתה, מי? אתה לא מאמין לי, אה? איך אני יכול להאמין לך אם רגע אחד אחרי שהכניסו אותי לבית הסוהר אותך שלחו לאמריקה? איך, אה? די, דרגו, זה מספיק! זה בשבילי. אני מבקש. אבל לא נשתוק לו על זה. אתה תשלם לי בעד כל רגע שאני ישבתי בתוך בית הכלא, אתה שומע? הכל! די, תירגע. די, תירגע, זה מספיק. בוא, אני רוצה להראות לך משהו. קח. מה זה? תסתכל. גם אחר. מי שני הזבונים האלה? רק רגע, סבלנות. מה זה כל כך הרבה כסף, מה? מה זה פה, הם השתגעו? זורקים כסף לתנור? זהו הסיפור. בכל בוקר יוצא אוטובוס ממושב הזקנים עם שני הזקנים האלה לעבודה בבנק ישראל. הם עובדים שם כפועל הניקיון. בנק ישראל זה לא סתם בנק. זה לא בנק שנותן כסף. זה בנק ששורף כסף. בנק ששורף כסף? כן. דון יוסף, בשביל מה לשרוף כסף? בכל חודש בנק ישראל אוסף את כל השטרות הבלויים, הקרועים, ומוציא אותם מהמחזור. יש שם הרבה כסף. 50 מיליון, 70 מיליון, 100 מיליון. את כל הכסף הזה הולך לשריפה. השתגעו? למה שישרפו את הכסף? שיתנו אותו לנו. אתה צודק, אבל בשביל זה צריך לעבוד קשה. קודם כל צריך למצוא לך מסתור, כך. תסתכל. מה זה? מושב זקנים, אני? זה המקום הכי טוב שאיש לא יחפש אותך שם, וחוץ מזה, שני הזקנים שבתמונה גרים שם. תפסת? דון יוסף? דון יוסף? זה לא מה שאתה סיפרת לי. זה לא ברז. זה אמבטיה. אמרתי לך שאנחנו הולכים לשים יד על כסף שלא שייך לאף אחד. אני מבין. אתה רוצה שאנחנו ניכנס ונוציא את הכסף רגע לפני שיכניסו אותו לתנור. אחרי שנכנס לתנור. כך שכל אחד יחשוב שהוא נשרף, ואז איש לא יחפש אותו, ואיש לא יחפש אותנו. מה יש? יש עכשיו 35% אינפלציה, שיש 36% אינפלציה. אינפלציה, שמינפלציה, אני הולך. לאן אתה הולך? לאתי! אמרתי לך שזה לא ילך? גרקו! אתם חכו לי כאן, אני כבר חוזר. הייתי מפרק לך את הפרצוף ועל כל מה שעשית לי. תרביץ. תרביץ. עזוב את זה עכשיו. הוא אמר לך שזה לא הוא. אני נותן לך את הצ'אנס של החיים שלך. תוכל לפוצץ מיליון. תוכל לברוח לכל מקום שאף אחד לא מכיר אותך. ואתה בגלל האתי הזאת תפוצץ את כל העסק! אני הולך לאתי. היווני רץ לאתי שלו. היו לו כל הסיבות לרוץ אליה. היו לו גם כל הסיבות לא לרצות לעבוד עם שבי. בפעם האחרונה שהם הלכו לעבוד ביחד, חיכתה להם המשטרה. הרגשתי שאם לא אצליח עכשיו לעצור את היווני, זה יהיה הסוף של הסיפור. לפני שאתה הולך, תן לי לומר לך משהו. שלא תגיד אחר כך שלא אמרתי לך. המקום הראשון שפלדמן יחפש אותך זה יהיה אצלה, אצל אתי. עכשיו אתה יכול ללכת. חשבתי שאני לא אראה אותך כאן יותר. היווני שלך בחוץ. ברח? הוציאו אותו.
הסוף שלי, אה? אל תדאגי. הוא לא יודע כלום, והוא גם לא יודע שום דבר. מה אתה רוצה עכשיו? אותו. את היווני. עשיתי את זה פעם, לא עושה את זה יותר. איך שאת רוצה. ואל תתפלאי אם כולם פתאום ידעו מי הלשין עליו. ומי סיפר איפה הוא ושבי החביאו את הכסף של ברקליס. איזה חתיכת מלוכלך אתה. זה חלק מהעסק. תראי, לא אכפת לי שהוא יישאר פה איזה לילה כשהוא יבוא. אבל אני סומך עלייך שאת תתקשרי איתי, אה? ואם הוא יצלצל, דברי איתו כמה שיותר, כדי שנוכל לאתר אותו. לא לדאוג, אני סומך עלייך. מה סיפרת לו? מה סיפרת לו? אני לא סיפרתי לו שום דבר. אני לא יודעת מה אתה רוצה. מה משנת עליי? תגידי, מה סיפרת עליי? אני לא סיפרתי כלום. בטח לא. סתם בא אצלך לשתות לדבר על תיאטרון, על אופרה. על מה דיברתם? שאני מפתה קטינות, אה? לא, אני לא סיפרת. אתה בצלך. לא. נפח אל הפחד. Вице-гибки винаём. כן, לא, אתה הולך לבן 18, יאללה. ככה. תראה איזה שפות יש לך פה. Это конечно не я. Язык. שפות. שלום. שלום. פה זה ה... שבו בבקשה. פה אבא, שב. זה אבא שלך. מה, לא רואים? השם? ליבוביץ'. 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 בן כמה? 83. ארץ הלידה? פולניה. פולניה. זה עוד פעם התחיל אצלו. היי, אבא. תראה, אתה רואה? זאת הבעיה שלו, הוא פשוט חולה בשעלת. אז אם אפשר לסדר לו איזה חדר לחוד, כי זאת מחלה מדבקת, את יודעת, אז הייתי מאוד מודה לך. אנחנו נשתדל לטפל בעניין. אל תדאג, זה יהיה בסדר. אז זהו. זה יהיה בסדר. טוב, אבא, אני צריך לזוז. תשמור על עצמך, ואל תעשה בושות. שבוע בערך לא ראיתי את שבי ואת היווני. כל אחד עשה את העבודה שלו בשקט. שבי למד כל מה שרק אפשר על הבמה.
הייתה שם ערובה, כמו בכל תנור, ומנהרה לאוויר, שיהיה לאש חמצן. שתי הערובות הובילו לתנור, אחת מהגג והשנייה מלמטה. ובינתיים נקלע היווני לצרה מסוג אחר לגמרי. תתחתן איתי. אני... אני ימין היוצרות, תתחתן. לא, גברת, באמת. באמת. גברת זליגמן, באמת. אבל... גברת זליגמן, תתחתן. גברת זליגמן. מר ליבוביץ'? מי? תתפשט בבקשה. לא למעלה, למטה. כן? יש לך אורחים בחדר. מי? הבן שלך. הבאת לו משהו מעניין? דליקטס. אתה רואה? אבא שלך לא הלך לאיבוד. אוי, תודה רבה לך, באמת, כל הכבוד. פאפה. את יודעת איך זה, צריך לשמור עליו, כי הוא קצת סנילי. אל תשימי לב אליו, זה הבן הלא חוקי שלי. כמה זמן עוד אני אצטרך להישאר במקום המחורבן הזה עם המסכה הזאת? תגידו לי אתם כמה? מה אתה צועק? הזקן דווקא מתאים לך. שווי, מספיק. תגיד לי, הוצאת משהו מהזקנים? הזקנים האלה משגעים אותי. יש בעיה, יש שם איזה מכשיר שאני לא יודע בדיוק מה זה. זה לא טוב. מוכרחים לברר מה זה. יש רק דרך אחת. נו. צריך להיכנס פנימה ולבדוק. אז מה הבעיות? תיכנס. אני לא נכנס, אני לא יוצא, אותי לא מעניין שום דבר. אני כבר, המקום הזה נמאס, אני מוכרח לראות את אתי, אני לא יכול יותר, הידיים שלי רועדות, אני משתגע, אני מתפוצץ, זה כבר נשבר לי. השתגעת. אתה יודע מה שהולך בחוץ? כל הארץ מחפשת אותך. רדיו, עיתונים, מחסומי משטרה. רק פה לא יחפשו אותך. אז תביא את אתי להנה. אי אפשר. למה? היא בבית חולים. מה פתאום בית חולים? היכו אותה. מי? יאללה. הלו, אבו מיקו. בן זונה חזר מאמריקה. תביא לי דאבל ויסקי, אה? בבקשה. דולרים? אין לנו עודף מדולרים. Keep the change. תודה רבה. אבו מיקו. תביא עוד שניים מזה, אותו דבר. פעם עליי. תפסת אמריקה, אה? הבאת הרבה מאלה? מספיק בשביל לחיות.
אדוני, וושינגטון לא היה מרגיש בהבדל. כמה? על המחיר נשתווה. יש הרבה? חבילה רצינית. איפה זה? לא עליי. ישנו איזה בן אדם שמחזיק אותה. מעוניין? למה לא? יאללה. תפוס. זוכר את המשחק, אה? שברת, ניצלת. שמעתי שליטפת את אתי. זה היה תאונה, תאמין לי, לא בכוונה. אתה יודע שאתי שלי לא כל כך בטוח. למה אתה מתכוון, אה? למה אתה מתכוון? יש לה מישהו. מי? מי? תגיד לי מי? מי? פלדמן! לא! אתה יודע שיאלו יחפש אותך. חפש את האמא שלו. נרגעת? יאללה, לך לנוח, יש לנו מחר יום קשה. ילדה מוכנה? על האש. הסברת לה מה לעשות. אל תדאג, היא מקצועית. יאללה. אני אספר לבן שלך שיש לו אבא שהוא שובב. רק אני מת עליי, תראי כמה לחץ דם. אתם מסכימים, כל הזמן מדברים ולא שום דבר אתם לא עושים. אנחנו לא עושים, אז בואי תנסו. אני מבקשת ממך. אנחנו מפריעים? מה פתאום? יש לה לחץ דם. מה מידע שהבטחת לנו? אל תדאג, אני מבטיח, אני מקיים. סבלנות, היא כבר מגיעה. אבל אני צריך ללכת לעבודה. אני אחליף אותך יום אחד, זה לא נורא. ומי יחליף אותי? אותך אני אחליף יום אחר. אבל בינתיים תלכו, תתלבשו, פאסון, ואני אלך להתלבש, והכל יהיה בסדר אצלי, מילה זה מילה. היי, תראו מה הבאתי לכם, תראו. את הפצצה הכי יפה במזרח התיכון. בואי, תגידי להם משהו. היי. היי, נו, אתם רואים, אבא מבטיח, שבי מקיים. שחקי אותה, בייבי. לא אליו, לא אליו, לא אליו. לשם. אפילו סחורת. שמע, היא מקצועית. קח את השני. טוב, אז אני מציע שנצא ונשאיר את הזוג הנחמד לבד. רוזנקרנץ,
לאן אתם הולכים? אני צריך ללכת לעבוד. אל תדאג, אני אחליף אותך, אמרתי לך. רגע, אתם משאירים אותי לבד. פומרנץ, שחק אותה כמו גבר. שלום אדוני, מה שלומך? יופי. בוקר טוב. בוקר טוב. איפה פומרנץ? פומרנץ חולה היום. הוא, מר ליבוביץ' במקום פומרנץ. יש לך אישור? אישור. ליבוביץ'? ליבוביץ'. אוקיי, כנסו. בוקר טוב. בוקר טוב. זהו העולם הראשי של הבנק. פה יד השולחנות ממיינים את הכסף, אתה מבין? וכאן זה מכונה שעושה חורים, אתה מבין? שעושה חורים. אתה יודע, שם זה התנור, איפה ששורפים את הכסף. פה? כן, אתה יכול לגשת, אתה יכול לפתוח את הדלת. הנה, לפתוח את הדלת. אבל זה לא חם. לא, זה לא חם, אתה יכול לפתוח. כן. נו, מה עושים פה, רוזנקרץ? אחד ירד למטה, אוסף את כל האפר, מוציא אותו לשני החוצה. אתה חדש, אז אני אכנס למטה. לא. אני אכנס. אני אעשה את העבודה השחורה, אדון ליבוביץ', אתה יהודי נחמד מאוד. אבל תשתדל לטאטא יפה מאוד גם מסביב. אדון ליבוביץ', איזה חיים עושה עכשיו פה ברנשמה, יודעות לך. פה את רואה, פה יום הולדת של הסבתא. אז הנכד הראשון שלי, אריק, הוא יושב על הברכיים שלה, ואוזלה, כשהיה עוד ילד קטן, כמעט תינוק, הוא גם כן עומד בצד. אני קצת מסתיר אותו, וזה אני, כשהיה לי השפם, אני נראה פה טוב. ואחר כך, את שומעת? יופי, טוב. שמעת משהו מהיווני? שום דבר. ופלדמן? תעני לי, שאלתי אותך. מה אומר פלדמן? את היווני הוא לא מצא, אבל את שבי הוא ראה. איפה? אבל יש פה בעיה. לפני שהם זורקים את הכסף הזה אל תוך האש בתנור, הם מנקבים בו הרבה חורים. הרבה חורים, וכל אחד יודע ששטר כזה הוא לא שווה כלום. הוא שווה לתחת. זה סתם בזבוז זמן. שיט, תגיד לי, ושני הזקנים האלה שאתה דיברת עליהם, לא אמרו לך לפני כן שיש איזו מכונה עם ניקוב? שום דבר. אני יודע, אני חשבתי שאתם יכולים להמציא משהו.
אללה, יווני, איפה התקופה, יווני, איפה הימים הטובים עם הראש הבריליאנטי שהמצאת הפטנטים והידיים שלך עבדו? ככה זה, נכנסת למושב זקנים, תני תעשה נילי. לא יודע, אני לא יודע. אולי אפשר לנסות. אבל לא יודע אם זה יצליח. הצליח מה? המכבש הזה, המכונת ניקוב הזו, היא עובדת ככה. יש כמה אצבעות שהם יורדים ככה על חבילות הכסף מלמעלה עד למטה. אם היה אפשר לסדר משהו שהאצבעות לא ירדו עד הסוף, אלא עד השליש, שככה מלמעלה זה ייראה כאילו השטרות מנוקבים, ומלמטה כל הכסף יישאר שלם. רעיון טוב? כן, אבל איך מבצעים את זה? אפשר להשיג לי מחרטה? יש. אפשר להשיג לך מה שאתה רוצה. אתה חושב שאני שכחת לך, יא מלוכלך. זה שאני עושה התעמלות ורץ, אני עושה כושר גדול בצורה כזאת שאני נמצא במצב יותר טוב מהצעירים. סליחה? אנחנו... פלדמן, מה העניינים? שבתאי לוי, מה אתה עושה פה? חשבתי שבאת לנוח. אני נח כשאני עובד, פלדמן, אל תדאג. אני לא דואג, היווני כבר ידאג לך. מי? היווני, מה, לא שמעת? הוא בחוץ. ברח. מה אתה אומר? אתה בעוד 12 יום בחוץ, אה? אמריקה. רוצה גפרור? נו, איך הולך? הכל בסדר, אני חושב שהצלחתי, כמעט גברתי על הכל. אדוני, הזקן ידע למה הוא מוציא אותך, תאמין לי. איך הכל דופק אצלך? שיגעון, תאמין לי, אם לא יהיו הפתעות בפאנצ'רים, אנחנו הולכים על המשלוח לשבוע הבא. אבל מה צריך לתרגל עוד דבר קטן? תכני איזה מדורה, אה? ומה העניינים? מה? שמור. אלא גדול זה, וואלה. זה גדול זה, אני מדרש, אני משתין, אני משתין.
איך זה? גדול, גדול. עכשיו אתה. לא, אני לא. אין לך ברירה, אתה צריך לעשות את זה, תאמין לי, אני לא הרגשתי שום דבר. נכון, לא הרגשתי אפילו. אתה לא, אני כן. אבל אתה לא מבין שאין לך ברירה, אתה צריך להיכנס פנימה? לא בא בחשבון, לא. מה לא בא בחשבון? אתה לא מבין ששנינו לא יכולים להיות בפנים? אז אני אהיה בחוץ! פאק אוף, אתה יודע מה זה? אני חוזר לאמריקה, תחזור לכלא, נשבר לי כבר. אני יכול לראות את זה כהזמנה? לא, חשבתי בגלל אבא שלך. הוא עוד רץ מאז? הנה הזקן. דבר איתו, תציג לו את התאריך המדויק. אדון פומרנץ! אדון פומרנץ! אדון פומרנץ! תשמע, אדון פומרנץ, הבחורה הזאת מאתמול מספרת עליך? מה היא אמרה? היא אומרת שאתה ממש קזנובה. קזנובה, לא קזנובה, לא. איזה קטנובצ'יק קטן. בר פומרנץ, איך העבודה? 100%. כל יום שורפים מיליונים. כן, נו, אולי תסדר לי איזה הלוואה או משהו? תבוא תיקח, יש מספיק בשביל כולם. תגיד לי רק מתי ואני בא? תבוא ביום שלישי, מגיע משלוח גדול. יום שלישי. אתה השתגעת? מה אתה משאיר את זה פתוח? מה יש לך לפחד? איך זה מתקדם? בסדר. מה השעה? בסדר, יש לך עוד זמן. צריך עזרה? אסתדר בעצמי. מתאמנים, אה? צריך לשמור על כושר, לא? מה, לא אוכלים מספיק סטייקים באמריקה? עזוב, יש פה בטח איזה טריק. בטח טריק. כוח. יווני, בוא עכשיו אני אראה לך איזה טריק, אבל של מוח. קח את המטבע הזו, תשכב על הרצפה, שים אותה על האף, ותנסה להוריד את זה, אבל בלי שום עזרה. מה הבעיות? כן. עושה את פה, כן? ככה. מה זה? הלו. מה? תראה איזה אורחים יש לנו. אתם מכירים? מה זה אם אנחנו מכירים? הלו, קוז'ק. שיחקת אותה על הכיפאק. מקום יפה מצאת לך, סבא. באמת מקום יפה. אני, אם הייתי שוטר, אף פעם לא הייתי מחפש אותך כאן. אוקיי, בואו נדבר לעניין. שמעתי שפתחת ברז רציני מאוד. הייתי פייר, למרות החשבונות שהיו בינינו, לא צפצפתי. פלדמן היה מנשק אותי אם הייתי מספר על כל מה שאני יודע. אבל מה? זה לא באופי שלי. יאללה לעניין. צריך להיות ברז רציני מאוד מאוד, אם בשביל זה באת מאמריקה להוציא אותו מהקלבוש. רציני מאוד, אם בשביל זה היווני היה מוכן לסלוח לך שלשנת עליו. אל תלכלך, אה? תגיד מה אתה רוצה. שליש. אני רוצה שליש מהקופה של בנק ישראל שאתם עומדים להרים מחר. למה אתה חושב שמגיע לך שליש?
עכשיו אתה מבין למה מגיע לי? מה שמגיע, מגיע. מגיע? לא. נסגור עניין. מבין? לא, תן לו. שליש, יאללה, לחלון. מחכה לצ'אנס, בסוף תמיד אוכל אותה. מה העניינים? אתה לא שקט? איך אני יכול להיות שקט אם הולך לעשות עבודה עם מלשין? מי יודע כבר מה בישלת לי הפעם? לא גמרת עם זה? אני חשבתי שאנחנו כבר חברים. אם יש חברים כמוך, לא צריך אויבים בחיים. לאן אתה נוסע? תגיד לאן אתה נוסע? לך אליה. סן, לך להביא את הציוד. עזוב את הציוד, אני אדאג לזה. אני רוצה שתלך אליה. אתה צריך להיות רגוע הלילה. תעשה לי טובה. ספר לה כל מה שאנחנו הולכים לעשות הלילה. הכל. צא, אני אוסף אותך תוך שעה.
מי אתה? מה, את לא מכירה אותי? זה אני. זה אני. גרקו? עולה לאתי? אתי? מי זאת אתי? אתה לא מכיר את אתי. תראה פלדמן, כאן בקומה שנייה גרה אחת בשם אתי. תעלה למעלה, דפוק בדלת, היווני בפנים. מה אתה אומר? היווני בפנים ואתה פה. אתה יודע מה, אם תראה אותו יורד, תרים לי טלפון, אה? 100%. היווני בפנים. טוב. אך, אתי, יא אללה. אך, קפה שלך, וואלה, בדיוק כמו שהאימא שלי הייתה עושה. אני הולך להרים בוכתה כסף שתספיק לשנינו בשביל כל החיים. מתי? מחר. את מי אתה הולך להרים? את לא תאמין. רבינוביץ'. אלא חלאס גרקו, איזה רבינוביץ'. מחר אני הולך להרים את בנק ישראל בכבודו ובעצמו. אתה הולך על כל הבנק לבד? לא. אני ושבי.
מפחדת, גריקו. אני מפחדת בשבילך. אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. הבגדים שלי עוד כאן? מגועצים, באותו מקום. סע. סיפרת לה? סיפרתי. מחר בבוקר, בתנור, תתחבא טוב טוב. למה? פלדמן יחפש אותך. יושב טוב? הכל בסדר. הכל בפנים? הכל. אל תשכח, אה? תשכח, מה? להחזיר אותי. מה העניינים? נתקעתי. יש כאן רשת. איך? רשת, אתה לא מבין? רשת. אתה לא יכול לקרוא אותה? אני אקרא את האמא שלך, אתה לא מבין? זה רשת מברזל. טוב, מה אתה רוצה לעשות? מה אתה רוצה לעשות? אני מדבר אליך. תרים אותי למעלה, גבוה גבוה ותעזוב. אוקיי. שמור על הביצים שלך, אה? יווני? גרקו! גרקו, אתה שומע אותי או לא?
שבי אוקיי. אני בפנים. הכנסת לי את האוויר חזרה, יא אללה. שבי! שבתאי! מה העניינים? אתה יכול ללכת לישון בשקט, יא בלטה. הכל בסדר? הכל מתאים בול. סלמת. סלמת. מה קרה? הנה אליר, אני מצאתי זקה, זה לא שלי, זה... בבקשה. החוצה. כן, אבל זה לא שלי. אני אחזיר את זה. מה לוקחים את זה?
אני יודע. אני חושב שלא. בוקר טוב, בוקר. ככה, דנקינקו, תודה רבה. אהלן, בוקר טוב, סשה. יאללה. מה קורה? בסדר. מה קורה פה, סשה? מה העניינים? בוקר טוב, אדון דרור. בוקר טוב, הכל העניינים בסדר? כן, הבאתי לך היום הרבה סחורה. אפשר להדליק. אספר לך מה קורה בפנים! מאות הרצלים וביאליקים ואיינשטיינים וכל החבר'ה בתוך עוגה אחת גדולה! יווני! אנחנו מיליונרים! שבי, אני רטוב לגמרי. תשתין! תאמין לי, תשתין כמה שאתה רק רוצה! כל טיפה שלך שווה מיליון! גמרתי, אפשר לחבות. אבי! אני מבקש שהם גמרו! לא תופס מה הולך פה. לא יכול להיות שהיא סידרה אותי. אולי בתוך התנור. בתוך התנור השתגעת. בתוך התנור. בוא נברח לפני ששבי יראה אותנו. שבי, ידעתי מההתחלה עם מי יש לי עסק. אני הולך לפלדמן. פלדמן, התנור, בתוך התנור, הם עושים שוט שם. הבני זונות בתנור, נו. מה, גם אתה? איך אתה מרגיש? מושתן. מה אתה מסתכל עליי? כן, ראיתי אותו, הוא היה שם. מלשינה מלוכלכת, אני פוצץ דם אחד את הפרצוף. טעיתי, שבי. באמת טעיתי. 8 שנים אני האמנתי שאתה הלשנת עליי. אכלתי אותה. תגיד,
אתה מתכונן לתת לזקן את כל המכה? בטח. אתה יודע כמה יש שם? כמה? 40-50 מיליון. 40-50 מיליון? מינימום. אז מה? מה אז מה? אין חלוקה? 50-50? 30 ואנחנו, כל אחד 15, זה לא פייר? עזוב, 5 מיליון בשבילי זה שיגעון. 5 מיליון זה בקושי $500,000, על מה אתה מדבר? $500,000? וואה. וואו, מותק. חביבי, בארצות הברית, לפתוח קיוסק, אתה צריך קפיטל של מינימום $1,000,000, תאמין לי. מה אתה מדבר? מה באמת? אני יודע מה אני מדבר, אנחנו ניקח את הכסף, עכשיו יש לנו 30 מיליון ביחד, believe me, ניקח את הכסף, ניסע לווגאס, נפתח קזינו, ואני מעמיד לך את כל החתיכות. מה, חתיכות פצצות יעמדו אצלי בתור שבי? פצצות אצלך בתור, ואני מארגן אותך ועושה ממך קינג העולם. אז תעצור, ניקח את הכסף, נברח, יא אללה, תעצור, הרמב"ם. עוד רגע זה ירד. מה, נו, רגע. אולי נתקע איזה הרצל בפנים, אני יודע. מה הולך? מה? מה טוב? מה יש פה? מה יש פה? מה הולך כאן? זה לא... מה קורה פה שבי? בוא'נה, אני... הולך, עוד פעם סידרת אותי? אין סידרתי לך, אני שמתי את הכסף במחובה... עוד דקה היום! הולך, מה הולך? זה פה, החליפו לנו את המוכן... איזה החליפו? נכנסנו! הייתי מוכרח לסדר אותם. טוב, כסף לא קיבלו ממני הרבה מאוד. זהו הסיפור האמיתי. שבי ואני נסעו לאן שנסעו, והשאירו לנו את השכונה החדשה הזאת. כל הכבוד להם. כל הכבוד.